שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם האחת והיחידה חדשות היוטיוב, לנה אנג'ל בי. אז היום הכנו לכם אתגר שחשבנו עליו אתמול בלילה, והוא עיצוב קאפקייק בדקה. האם אנחנו נצליח לעצב קאפקייק בדקה? וזה יכול להיות מגניב ומצחיק לגמרי. אתם משותפים בזה. וכל הכיף זה שאתם באינסטגרם הולכים לבחור את הנושא של עיצוב הקאפקייק. איזה כיף להם. איזה כיף לכם. אבל לפני שמתחילים, אחרי שאתם צופים בסרטון הזה, אתם עוברים לערוץ של לנה ורואים את הסרטון שעשינו לערוץ שלה ביחד. ועכשיו לאתגר. אז הנושא הראשון שאתם צריכים לבחור, איזה קאפקייק נעשה, יוניקורן או מרמייד? חד קרן או בתולות ים? זה הזמן לבחור. 10 דקות, צאו לדרך. יום סטיקו. ואני בתולת ים. אני רוצה חד קרן. אני יוניקורן. יש! יש! לא! בוחרים חד קרן! מה נסגר איתכם? אתם מקשיבים לי. אז בחרתם חד קרן! האופציה השנייה היא קאפקייק אבטיח או קאפקייק אננס. צאו לדרך, אבטיח או אננס, מה אתם יותר אוהבים? A few minutes later. בחרתם אננס! 3, 2, 1 ו... But if you close your eyes. טוב, חד משמעית את ניצחת כאן. די, נו, תמשיכי. פעם הבאה אני הולכת לקרוא. טוב, סקר הבא, מה אתם רוצים הפעם? עיצוב של אינסטגרם או עיצוב של יוטיוב? עיצוב של יוטיוב. קרירה שלכם, צאו לדרך. זה ערוץ בייק וויצ'ירן. אנחנו עושות פה בלגן. מה זה חד משמעי? אז זה 30% יוטיוב, 70% אינסטגרם. A few moments later. 3, 2, 1 ו... לנה, לא לשבור לי את הבית! לך יצא בתולת ים, הסרטון הראשון. תודה! אז סיימנו את האתגר, נראה לי שדי בהצלחה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. עם דמיון נגד מציאות. רציתי להגיד לך שהיה לי ממש ממש כיף לארח אותך. תודה רבה, לא לשכוח להיכנס לערוץ של לנה מיד עכשיו ולצפות בסרטון שעשינו לערוץ שלה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות אם אהבתם את האתגר ואם בא לכם עוד אתגרים בערוץ. ביי לכולם ונתראה בסרטון הבא.